אנחנו עכשיו נקרא ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב, חלק א', תורה קט"ו. אז זה הולך ככה: ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים. פה מסופר בסיפור על מתן תורה, שמשה הלך לקבל את התורה. אז בסיפור מה שמסופר, שכאילו הוא ניגש לתוך הערפל והעם עמד מרחוק. זאת אומרת, כאילו העם נשאר במקום, ומשה כאילו נכנס לתוך הערפל ופגש את אלוהים בצד השני של הערפל. אז רבי נחמן עכשיו לקח את הסיפור הזה, שיכול להיות שהוא מעולם לא התרחש, רבי נחמן אמר, בוא ניקח את הסיפור, כי החבורת כסילים הזאת מאמינה בספר הזה, אז אלא בוא נכניס להם שכל דרך הסיפור. אז רבי נחמן עכשיו נותן שכל על הסיפור. כי מי שהוא הולך בגשמיות כל ימיו, ואחר כך נתלהב ורוצה ללך בדרכי השם יתברך, אז אם מידת הדין מקטרג עליו ואינו מניח אותו ללך בדרכי השם יתברך ומזמין לו מניעה. רבי נחמן אומר, בן אדם שהוא כל החיים שלו עושה עבירות, שבאנלוגיה לנו עבירות הכוונה בן אדם שיש לו מחשבות שגויות, אדם שיש לו כל מיני מחשבות שגויות, ויום אחד פתאום הוא מתלהב והוא רוצה ללך בדרכי השם יתברך. יום אחד הוא אומר, וואלה, אני רוצה שהחיים שלי יותר טובים, אני רוצה להצמד לאמת, אני רוצה להבין שהכל אחד, כמו כמה אנשים פה. והוא אומר, אני מעכשיו הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, נכון או לא? מה קורה לו? מה קורה לבן אדם שפתאום מתלהב, שהוא כל חייו הולך בגשמיות, הוא רגיל כל חייו להגיד זה טוב וזה רע, ופתאום הוא מתלהב והוא רוצה ללך בדרכי השם יתברך, הוא אומר, אני עכשיו רוצה להגיד שהכל אחד, ואני אצמד לאחדות, ואין טוב ורע. מה קורה לו? רבי נחמן אומר, אז מידת הדין מקטרג עליו, לא נותן לו ללכת, ומזמין לו מניעה. ברגע שהאדם אומר, מעכשיו אני מבין שהכל אחד, ואני נצמד לאחדות, אוטומטית יקרה לו משהו בחיים שיפרק אותו, שינטרל לו את החשיבה שהוא אמר שהכל אחד. זה הרי, עוד פעם, בן אדם שקם בבוקר ואומר, מעכשיו אני אגיד שהכל אחד, לדוגמה, מעכשיו אני אאמין באלוהים, הכל לטובה, הכל לרע, לא משנה, יש לו איזה קונספט בוודאות של 100%, שתוך זמן מאוד קצר יקרה איזה משהו שישבור לך את הגאווה שלך. ולמה? כי אדם יש לו גאווה. כך שהסברנו, האחדות צריכה לבוא מעצמה. אם האחדות של האדם באה מעצמה, אז אין שום בעיה. אבל אם האדם אומר, מעכשיו כוחי ועוצם ידי, אני אגיד שהכל אחד, זאת פעם בנפרדות. כי אם אתה אומר, אני אגיד שהכל אחד, אז אתה עוד פעם נאחז באחדות. גם לאחז באחדות זה נפרדות, כן? גם לאחז באחדות... אני לא אומר כלום, אני שותק. מה אתה אומר? אין לי מושג, אני עצמי שותק, לא יודע. אני הקבצן האילם, אני לא מדבר על שום דבר. רק נדמה לך שאני מדבר, זה לא אני. שאל את מי שמדבר איתך, אם הוא ידע תשובה ייתן לך, אני לא יודע שום דבר. הוא שואל אותי אישית, אני לא יודע שום דבר. אני אומר הרבה פעמים שלמרות שהכל אחד, גם ההפך שלו נכון. השאלה מה הכוונה אחד? השאלה איך האדם חווה את האחדות. כשהוא אומר הכל אחד, האם הוא באמת שולל בזה את הנפרדות? כי אם כן, הוא עוד פעם בנפרדות. בכל מקרה, כאשר האדם... בכל מקרה, כאשר האדם מתלהב ורוצה ללכת בדרכי השם, שלצורך העניין דרכי השם, הכוונה, האמת, האחדות, המחויב, וכו' וכו'. או נגיד, בן אדם אומר, מעכשיו אני רוצה לחשוב חשיבה חיובית. לא משנה, כל אחיזה, כל דבר שאתה נאחז בו, מעכשיו אני מסתכל לחצי הכוס המלאה. מעכשיו אני לא מדבר עם אשתי, מעכשיו משהו, לא משנה מה, תמיד יהיה לך משהו אחר שיהיה לך מניעה, שיפריע לך לעשות, תפריע לך להגיע לשם. ולמה? תכף נסביר פה את העניין. והשם יתברך חפץ חסד ומסתיר את עצמו כביכול במניעה הזאת. רבי נחמן אומר, תדע לך, כשבן אדם אומר, אני רוצה להתקרב לאחדות, אני מעכשיו רוצה להגיד שהכל אחד, ואז פתאום הוא מרגיש שקורים לו דברים שמפרים לו להיות באחדות. הוא אומר, רגע, אבל מה, אבל אני רוצה, יש לי כוונה טובה, אני רוצה להיות באחדות. למה, למה, למה החיים מפרים לי להיות באחדות? רבי נחמן אומר, תדע לך שהשם יתברך חפץ חסד ומסתיר את עצמו כביכול במניעה הזאת. תדע לך שהמניעה שיש לך להתקרב לאחדות, לאמת, היא לא כדי לדפוק אותך. זה בכלל אלוהים נמצא בתוך המניעה הזאת. ומישהו בר דעת, הוא מסתכל במניעה ומוצא שם את הבורא ברוך הוא,
זאת אומרת, רבי נחמן אומר, מי שיש לו שכל בקודקודו, כאשר הוא מנסה להתקרב לאחדות והוא לא מצליח, ופתאום יש לו איזה מניעה, אז הוא מסתכל לתוך המניעה, הוא מנסה להבין, רגע, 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 למה אני הרי רוצה להגיד שכל אחד? ופתאום יש משהו בחיים שגורם לי להיות בחרדה, בלחץ, בכעס, שהוא שולל את האחדות. הוא מסתכל לתוך זה, מה קורה כאן? מה השכל שיש בדבר הזה? למה הדבר הזה קורה? מה הסיבה שהדבר הזה קורה? זה נקרא שהוא מסתכל בתוך המניעה, הוא מסתכל לתוך הדבר, הוא אומר, רגע, אני רציתי להגיד שכל אחד, מה פתאום קורה לי בחיים דבר שהוא לאחדות? הוא מסתכל לתוך המניעה, אז הוא מוצא שם את הבורא ברוך הוא. זאת אומרת, הוא בתוך הדבר שכביכול מרחיק אותו, הוא בכלל מוצא דרך להתקרב. זאת אומרת, לא רק שהדבר הזה לא מרחיק אותו, הוא אומר, עכשיו גיליתי משהו חדש שעוד יותר הכל אחד. תכף נסביר איך. כמו דהית בירושלמי, אם אומר לך אדם אחד אלוהיך, תאמר לו בכך גדול שבארם, שנאמר אליי קורא מסעיר. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, רבי נחמן פה אומר, יש היום רבנים, נגיד, שאם הוא אומר לך, איפה אלוהים? אתה אומר לו, איפה? הוא שתשאל את הרב, איפה אלוהים? אז הוא אומר לך, תבוא, תעשה אצלנו שבת, הבית כנסת, ואני אראה לך איפה אלוהים. ואם אתה אומר לו, יש לי שאלות על אלוהים, מה הוא אומר לך, תבוא לישיבה כמה שנים תלמד, ותראה שלא לך שום שאלות על אלוהים. זה, מי אומר כזה דבר? את זה אומר האתאיסטים, שחושבים שאלוהים נמצא רק בבית כנסת. אבל מה רבי נחמן פה אומר? רבי נחמן אומר, אם יאמר לך אדם, אחד אלוהיך, איפה אלוהים שלך, איפה הוא? מה איפה הוא? רבי נחמן אומר, תאמר לו בכך גדול שבארם, שנאמר, אליי קורא מסעיר. מה זאת אומרת? אם בן אדם אומר לך איפה אלוהים, תגיד לו, שמה, תורא איפה שאל עובדים עבודה זרה? שמה. בתוך העבודה שרה זה אלוהים. כי אברהם אבינו לדוגמה, הוא היה אתאיסט. למה הוא היה אתאיסט? כי הוא ראה את האלילים, אני הולך לשבור אותם. מה אתה הולך לשבור אותם? זה אלוהים. מה אתה שובר את אלוהים? אלוהים עושה את הפסלים האלה. אלוהים עושה שם משתחרו. מה אתה עצבני כל כך על הפסלים? ומה שרבי נחמן אומר, אמור לו בכך גדול שברם, תגיד לו, אתה יודע איפה אלוהים? נמצא מישהו שמח, איפה אלוהים? תגיד לו, בתורך. אתה עכשיו שאתה מדבר איתי, זה אלוהים עושה, הפיקורסות שלך זה מאלוהים. העבודה זרה זה מאלוהים, הכל זה מאלוהים, אין שום שאלה בכלל. ופה באנלוגיה אלינו רבי נחמן אומר, שבן אדם שאומר, אני רוצה להיות באחדות, אני רוצה להיות באחדות, לא מצליח לי. רבי נחמן אומר, החכם מבין שהקושי שלו להיות באחדות, זה בכלל אמור, הוא אמור איכשהו להתקדם מזה בכלל. לא רק שזה לא אמור לשבור אותך, אתה עוד אמור לשמח, למדתי משהו חדש מזה שקשה לי. ומי שאינו בר דעת, כשרואה המניעה, תכף חוזר תכף לאחוריו. רבי נחמן אומר, אדם שהוא טיפש, אינו בר דעת, אינו שכל, אז שהוא רואה שקשה לו, אומר, עזוב. אני רציתי להגיד שכל אחד, מה לא מצליח לי, אני לא יכול, אין אפשרות. הוא חזר לאחוריו. ועכשיו אני אפרש לכם את הכל. אוקיי. עכשיו אני אפרש לכם את הכל בעוד צורה. אוקיי, את הכל בעוד צורה. מה בעצם הסברנו? הסברנו בן אדם שרוצה להתקרב לאחדות, והוא לא מצליח להתקרב לאחדות, ואז הוא רואה מניעה, והטיפש פשוט חוזר אחורה, והחכם נכנס קדימה. רבי נחמן, יש פה בעצם משהו עמוק יותר בעניין. המניעה הגדולה ביותר, יכול להיות שרבי נחמן גם כתב את זה אפילו פה בהמשך. אני אסביר את העניין. המניעה הגדולה ביותר להתקרב לאלוהים, מה הדבר שמרחיק את האדם יותר מכל מאלוהים? השכל שלו. השכל של האדם זה השכל של האדם, הנפרדות של הטוב והרע, החוויה האישית של האני והלא אני, זה הדבר שהשורש של ההרחקה של אדם אלוהים זה השכל שלו, זה התפיסה ויכולת התפיסה שלו. שכל זה לאו דווקא לוגיקה, שכל הכוונה יכולת תפיסה. יכולת התפיסה של האדם זה הדבר שמרחיק את האדם יותר מכל מאלוהים. ובן אדם שהולך בגשמיות כל ימיו, הכוונה בן אדם שיש לו שכל אנושי והוא פתאום רוצה להתקרב לאלוהים, הוא אומר אני רוצה להבין את אלוהים, אז יש לו מניעה. מה המניעה של האדם להבין את אלוהים? השכל. בשכל אתה לא יכול להבין את אלוהים. רבי נחמן מסביר בתורה סמך ד' שיש שאלות מסוימות שאתה לא יכול להבין אותן בשכל שלך. ורבי נחמן אומר שגם משה
רבנו לא היה לו, לא היה לו תשובה לשאלות האלה. רבי נחמן אומר, תדע לך שגם למשה לא היה תשובה לשאלות האלה, כי אין תשובה לשאלות האלה. ולמי יש תשובה לשאלות האלה? רק לאלוהים עצמו יש תשובה.